האיש בחדשות בשבוע החולף היה הנשיא שניאור זלמן שזר. נוסף לתפקידים הממלכתיים בהם עסק בקדחתנות מרובה, חגג נשיאנו את יום הולדתו ה-80. ביום ההולדת התארח מר שזר אצל חסידי חב"ד בכפרם, אשר על כן קרבתו עליהם הינה מן המפורסמות. כאן קיבלו החסידים כיאות וכראוי, וערבו לו מסיבה למהדרין והילולה כדת וכדין. במעמד נשיא המדינה מר שזר, אלוף פיקוד המרכז רחבעם זאבי ומוזמנים רבים, נערך בכפר חב"ד ערב ההתוועדות המסורתי שבא לציין מלאת 172 שנים לשחרור מייסד התנועה הרב שניאור זלמן מילדי, המכונה האדמור הזקן, מכלאו ברוסיה הצארית. טוב לב המסובים ביין יצאו במחולות, והדביקות אחזה בכל אחד מאלפי האנשים שנכחו כאן. בכפר חב"ד נערכה חגיגת בר מצווה ל-12 נערים שאבותיהם נפלו במלחמת ששת הימים ולאחריה. כ-2,000 איש וביניהם קציני צה"ל בכירים השתתפו בשמחה בה קיבלו הנערים מתנות מקרובים, ידידים ובני הכפר. בסיום החגיגה יצאו הכל במחולות ובריקודים סוערים.